בשיעור זה נלמד איך עושים מעבר בין בסיס 10 לבסיס 16. ניקח לדוגמה את המספר 1732 בבסיס 10 ונבדוק לכמה הוא שווה בבסיס 16. השיטה אומרת את הדבר הבא. ניקח את המספר 1732, נחלק ב-16 ונבדוק מה קורה לו. את התוצאה של פעולת החילוק הזו נרשום בצד שמאל של הקו, ואת השארית נרשום במקום הזה, בצד ימין. כאן יהיה השארית. ונתחיל. ‫1732 נחלק ל-16, נקבל 116, נקבל 108.25. יש לנו 108 שלמים. השלמים נרשום בצד שמאל של הקו, כלומר 108 נרשום כאן. אבל כמה שארית? נחזור לפעולת החילוק. כדי לדעת מה השארית, ניקח את השלמים 108, נכפיל ב-16 ונקבל 1728. מה אנחנו בעצם רואים? אנחנו צריכים 1732. אבל קיבלנו 1728, כלומר חסר לנו, כדי להגיע ל-1732 חסר לנו 4. 1728 ועוד 4 נקבל את ה-132, וזו השארית. אותה אנחנו נרשום חזרה מצד ימין של הדף שלנו, 4, זו השארית. נחזור על הפעולה שוב, 108 לחלק ל-16. בואו נראה מה נקבל. שוב, נעשה בדיוק את אותו פעולת חילוק. 108 לחלק ל-16, נקבל 6.75. 6 שלמים. אבל כמה השארית? 6 כפול 16, נקבל 96. אנחנו רואים שכדי להגיע מ-96 ל-108, חסרים לנו 12. 96 ועוד 12 נקבל 108, ולכן 12 זו השארית. בואו נרשום את הנתונים האלה חזרה. אמרנו שקיבלנו 6 שלמים ו-12 שארית. נמשיך גם פה בפעולה, 6 חלקי 12. 6 חלקי 12 מכיוון 16, מכיוון ש 6 קטן מ-16 יש לי 0 שלמים. ונשאר לי כל השש. ברגע זה סיימנו את כל התרגיל, אבל מהי התשובה? בואו נבדוק. על מנת לדעת מה התשובה, אנחנו צריכים להסתכל על התשובות שבשארית שקיבלנו, ולבדוק מלמטה כלפי מעלה. לפני שנעשה את זה, נראה מה קורה עם ה-12. ה-12 לפי בסיס 16 זה האות C. ולכן כשאנחנו מסתכלים מלמטה למעלה, אנחנו רואים שקיבלנו את המספר 6C4. זו התשובה לפי בסיס 16, ואותה אנחנו נרשום בתרגיל המקורי. 1732 לפי בסיס 10 שווה בעצם ל 1732 לפי בסיס 10 שווה ל-6C4 לפי בסיס 16. וזו התשובה.